שלום לכולם. אני רוצה לדבר לכל החיילים שנמצאים עכשיו, שומרים על עם ישראל. איפה היינו לפני 80 שנה? לא היה צהל, לא היו חיילים, וזה מה שאפשר לגרמנים לעשות את מה שהם עשו. 6 מיליון יהודים, לא נתפס בכלל. מספר לא נתפס. לא נתפס. כי לא נלחמנו. כי לא היו אנשים כמוכם. היום אין פחות אנטישמיות בעולם. תן לדאעש את האפשרות, הם יעשו כמו הגרמנים. תן לאיראנים את האפשרות, יעשו כמו הגרמנים. והעולם ישתוק, כמו ששתק פעם. אבל, כן, הקדוש ברוך הוא גלגל את הישועה שלנו דרככם. דרככם. צריך לזכור את זה. בזכות המסירות שלכם, המסירות של אנשים, המסירות של אפילו של אלה שבשקם, כל שכן של אלה שנמצאים בבוץ, בקור, באימונים, בזיעה, רצים, סוחבים, אלונקות, על אחת כמה וכמה אלה שנמצאים במקום סכנה, לא מדבר על מי שנפצע. בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי, אנחנו כולנו אסירי תודה לכם. מברכים אתכם שהקדוש ברוך הוא ישלם לכם כפל כפליים. לכם, לנשים שלכם שבבית, לילדים שלכם. איך כותב הרמב״ם? גם לנכדים וגם לנינים. על מה שאתם עושים היום, שהשם ישלם לכם, לילדים, לנינים. ברכה, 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 עד בלי די. חזקו ואמצו.